הגענו לביקור בסדנה של הפסלת חווה דרורי במושב רמון שבעמק יזרעאל. חווה תציג את טכניקות העבודה שלה ומה מסתתר מאחורי הפסלים. בוקר טוב חווה. בוקר טוב גדי. תודה שהסכמת לארח אותנו. באנו לראות את מעשה ידייך להתפאר. מעשה ידיי הם רבים, והמסר שלי הוא בעיקר להעביר את שיטת העבודה החדשה שאני עובדת בה, וקוראים לה שיטת הקבבים. הנה קבב אחד והנה קבב שני. אני רוצה להעמיד פסל על הרגליים. אני תוקעת אותו על משטח, מחברת בצורה כזאת, מייצבת אותו על ידי הנעליים, אחד מפה ואחד מפה, ואז מתחילה העבודה. מתחילה העבודה כאשר הפסל כבר עומד. הפסל עומד. מה שבקרמיקה זה מאוד מאוד קשה להעמיד ולעבוד על פסל עומד, המקלות אוחזות אותו. אני הרחבתי פה את הרגל, אני בצורה כזאת, בתוכו אני שמה נייר, וככה אני עולה את כל הפסל עצמו. לקראת הסוף אני מוציאה את המקל, זה. זהו. והנה יש לי פסל עומד, שבקרמיקה זה מאוד מאוד קשה בפיסול להעמיד פסל. השיטות שלי הן שיטות פשוטות. שני דברים אסור בקרמיקה אצלי, בחמר. להכניס רטוב לתנור ושיהיה אוויר כלוא. היתר הכל מותר לעשות, לא תמיד אחד ועוד אחד, זה שניים, ואם אני רוצה לעשות פיל ויוצא עכבר, זה הולך. אנחנו מתפשרים עם החמר, אבל לא מפחדים ממנו. אני מתכוננת עכשיו לתערוכה של היהודי הנודד. הפנים והבגדים מאוד מאוד חשובים אצלי, הם עושים את האופי של הבן אדם. הפנים אני כבר מיומנת וזה מאוד מאוד קל ואני הכי אוהבת אותם. ואני מעבירה גם לתלמידות שלי שהפנים זה הכי כיף. אני עושה את העיניים במקום הזה. אני מתחילה לרדת עם האף. ירדתי עם האף בצורה כזאת. עם שתי אצבעות אני מרימה את האף קדימה, למעלה, ויש לי אף. אני יוצרת את המקום פה הגבוה, ואני לוחצת על הפה. לחצתי על הפה, חסר לי שפה תחתונה, אני עושה את שפה תחתונה, ואני מתחילה לתת אופי לחיים. אם הלחיים הן ארוכות ומגיעות עד למטה, בצורה כזאת, הפסל, האישה, היא זקנה. אם הלחיים נגמרות פה, זה צעיר. זה צעיר. אם העיניים הולכות ככה וככה, בצורה הזאת, זה כועס. אם הן הולכות ככה, זה שמח בצורה הזאת. העיניים, כולם חושבים שזה מאוד בעיה, בכלל לא בעיה לעשות. אני עשיתי מכחול ישן, שקע כזה עם שפיץ, ואני רוצה לעשות עכשיו עיניים. אני נותנת לחיצה אחת מפה ולחיצה אחת מפה, ויש לי את העין. יש לי את העין, ועכשיו אני לוקחת את פשוטה, ואני לוחצת פה בצורה כזאת, ויש לי את הבסיס של העין. כמובן שאני צריכה לעשות לו עפפים, אני צריכה לעבוד על הגבות, אבל זה הבסיס לפנים. אני עובדת מאוד מהר, השיטה שלי היא שיטה מהירה, ופסל כזה אני יכולה לגמור ב3 שעות. ואנחנו מסתכלים על הפסלים כאן ורואים
שיש כמה תקופות בפסלים. אחד התקופות הראשונות זה היה התקופה שאני עבדתי בתבליט, ומאחורנית לא היה חשוב לי מה נעשה, ורק מקדימה. ואת כל הפסלים של השמנות והגדולות והפולניות וכל הדברים האלה, זה ישב לי כאן מהילדות. הרבה דברים אני לוקחת מהילדות, ומה שאני רציתי שיהיה ולא היה, למשל את כל אלה שעל שפת הים. לא היה לי אף פעם זמן, לא היה לנו, לא גרנו על יד ים, אבל תמיד יש לי ערגה לים ולהסתלבט על הים ולצחוק על כולם, דווקא השמנות ודווקא הגדולות הם הכי מתפארות בעצמם על שפת הים. ילדים, מאוד קשה לעשות ילדים, צריכים לעשות עיניים רחוקות ולחיים עד הנה וכל הדברים האלה. אני למדתי במשך הזמן לעשות, ומה שאני רוצה אני יכולה להביע. אז בואו תראו. הנערים האלה הם סמל להתנדבות שלנו שהיינו צעירים לפני 50 שנה ויותר. וזה משאת נפשי להיזכר בכל הילדות, כשישבנו למעלה על הגדר וכשהתחפשנו רק לקאובויים, ואת הילדים שלנו אחר כך חיפשנו רק לקאובויים. אני עושה את כל הפסלים על דמויות של העכשוויות ומהעבר, ובעיקר את המוצא שלנו. את הפולנים, את הפולניות, את המרוקאיות העסיסיות וכן הלאה. הסר האנגלי, שהוא כזה סנוב כזה, אבל בעיקר את התרנגולים שפותחים את הפה והם כל כך צועקים, הם כל כך חזקים, זה במקום הגבר שאני לא מצליחה לעשות בפסלים האמיתיים. מה המסרים שיש לך אולי לגבי כל העבודה הזאת? לפני שאני אומרת על המסרים, אז אתה מבין שבסיור הזה לא יצאת קרמיקאי, וצריכים לבוא ללמוד, ומסתבר שכל אחד יכול ללמוד, ואין ידיים שמאליות אצלי. כולם יכולים ללמוד. והמסר הוא דבר ראשון שהשיטת עבודה היא מאוד מאוד קלה, ושיבואו ללמוד אותה. קלה רק לך או גם לכולם. לניסיון עם... וכבר בשיעורים הראשונים יוצאים עם פסלים יפים. ושזה לא אני עושה להם את זה, זה הם עושים לבד. והדבר השני, שעושים את הפסל, אז לכל פסל יש משמעות. אי אפשר סתם לבוא ולהגיד, הפסל עומד ככה. זה לא מעניין. אנחנו צריכים שהפסל יהיה בצורה כזאת. שהוא יהיה מעניין, שאני אסתכל עליו בעיניים, שאני לא אלמד אותו בעל פה. שיד ימין פה ויד שמאל פה וגמרנו. וזה בכל פיסול, בכל ציור, זה המספר אחד. היתר, כל המסרים שיש לי, שהם אישיים לי עצמי, שהם נותנים בצורה בלתי רגילה תעסוקה, ואני לא מתעסקת בגיל שלי, ואני לא מתעסקת במחלות שלי, אלא אני מתעסקת וחושבת איך לעשות העין ואיך לעשות האוזן. וזה דבר טוב מאוד. ואני מציעה לכל אחד ואחד שימצא לו תחביב, ולא ייקח את המחלות ואת הגיל כתחביב. תודה רבה, חווה.